Oh, I didn't see that, man.
Vay, kız emmek ağız. Anam Eze basa yo. Drôle.
אין, בואו, אין, לא יכול להיות מצב שהוא יכול לעבור, לא יכול לעבור. בואו.
רואה מה קורה? מה. איזה מה המצב? הכל טוב? כן. למה הפניך נפולות? סתם, סתם. מה קרה? הכל טוב? כלום, הכל טוב, כן. עייף? כן, קצת. ידעתי, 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 ידעתי. Thank you.
איזה יופי, ככה להיות, יאללה.